خلاص صفاي شافي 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 היא הנציגה שלנו, אל תדאג, הכל בסדר. בג"ץ, לא הבטחת לנו אותה, ואני אעשה את זה. אתה נכנס לשם, אתה חושב, אתה בארלם. בג"ץ! אני לא יודע איפה אתה נמצא שאתה נכנס לשם. בג"ץ, ממשלת ישראל נשתה לעצור את המגפון. שפי מגפון, זה לא עובד, מגפון. בסדר, אבל תגיד פעם אחת, אין יותר מה לעשות עם זה. אתה יודע פעם, זה לא יעזור. זה, זה. פעם אחת אמרת, זהו, גמרנו. גמרנו. החזרה חמה, בג"ץ ביטל! נועל חדר הגדרה, בג"ץ ביטל! שלושה חוקי הסתננות, בג"ץ ביטל! בושה! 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 בג"ץ! חוק הפיקדון, בג"ץ ביטל! הרחקה למדינה שלישית, בסוף בג"ץ ביטל! נשארנו עם המסתננים, נשארנו עם בג"ץ, אבל אנחנו... זה ברור לכולם, בג"ץ גם ירה לעצמו ברגל, והמסתננים שנשארו בגללו בשביל החרפפים בשביל למצוא בנות זוג, זה מה שבסופו של דבר יגמור את בג"ץ. את הדמוקרטיה, את הדמוקרטיה, את הדמוקרטיה. אז בשם דרום תל אביב, בדרום תל אביב כולם, כל התושבים האמיתיים של דרום תל אביב, כולם בעד הרפורמה. רפורמה משפטית, העם בחר רפורמה משפטית, העם בחר רפורמה משפטית, העם בחר רפורמה משפטית, העם בחר רפורמה משפטית. העם דורש רפורמה משפטית! רפורמה משפטית!